אישה, אפשר להגיד אליה גלמודה, גרושה כבר עשרות שנים, מגדלת לבת הילדים, עכשיו היא עשתה שילוחים לבת שלה, ומתקרב זמן החתונה, והמצב ממש בצורה יוצאת דופן בקושי שלו, זה גובל עם פיקוח נפש. הזמן החתונה מתקרב, והכלה מרטיבה בלילה את הכרית מדמעותיה. אין לה אפילו את הדברים המינימליים ביותר של הוצאות החתונה. אין פה תמיכה משום גורם אחר, חוץ מהאימא עצמה שצריכה לדאוג לכל הצרכים של החתונה. אם יש לי את האומץ ואת העזה להגיד שיעשו לפנים משורת הדין וייתנו 180 שקל בשביל העזרה למשפחה הזאת, ללא ספק זה ישפיע 10 פעמים חי לכל אלה שמשתתפים במצווה הזאת. כל אלה שמשתתפים במצווה הזאת, המצב קרה נדירה כזו, שכולם יהיו מבורכים בכל הטוב. הם גרים פה בירושלים. כתוב שעניי עירך קודמים, כתוב בשם כמדומני ספר חסידים, עניי עירך קודמים, הכוונה היא עניי ירושלים, ולירושלים עירך ורחמים תשוב. Thank you.